מי השוער של הנבחרת, יודעת? כן. מי? נדעת שגלאזר ב... יפה, גלאזר, כן. מה אתם אוהדים בארץ? ביתר, יאללה. שאלה ראשונה קלה. מי סגן מלך השערים בנבחרת בכל הזמנים? יפה, קח 20. איך זה אבי, איך? מה המספר של דסה בנבחרת? 2. איך אתה ישר 2? מה זה? כל הכבוד. שאלה קשה על 40. מי האחרון שהחמיץ פנדל בנבחרת? ערן זהבי. יונתן כהן בגרמניה, לא זוכרים? שאלה סופר קשה. באיזה שנה יוסי בניון עלה לבוגרים בנבחרת פעם ראשונה? נחש? כן, תנחש באיזה שנה פעם ראשונה? 98, קרוב. כמה רווחתם? 40. יאללה, תחצו עד סוף משחק. הופה, גדול. אנחנו פה עם נבחרת ישראל, מה אתם אוהדים בארץ? חיפה. חיפה, יאללה. שקט. שאלה ראשונה, כמה שחקנים מכבי חיפה יש בסגל הנבחרת? יש לכם זמן לספור. קצת כסף.